שכבר היו להם ונלקחו מהם לימודים באוניברסיטה הפתוחה, ביקורים, יותר ביקורים ותנאים למשפחות המבקרות. האופציה לנהל שיחות טלפון עם המשפחות שלהם, ממש הדברים הבסיסיים ביותר. ועוד דרישה מרכזית אחת שחשוב להזכיר זה הפסקת המעצרים המנהלי. אז מעצר מנהלי הוא מעצר ללא משפט, שיכול להינתן לתקופות של חצי שנה, אבל יכול גם להימשך אחרי עוד חצי שנה, שוב חצי שנה ושוב כמה חודשים ושוב כמה חודשים, ובעצם יכול להגיע למספר שנים, כאשר העציר לא יודע למה הוא נמצא שם, לכמה זמן הוא יהיה שם ומה העילה בכלל למעצרו. הציבור הישראלי בכלל לא מכיר בזה שיש פה רדיפה, שיש פה דיכוי, שיש פה צורה של דיכוי כנגד האוכלוסייה הפלסטינית. משחרר רוצחים, דם על הידיים, משחרר אותם. על רוצחים הם אומרים, עשירים, איזה עשירים? אתה פושע! לגיטימי ביניהם שעוצרים אנשים, שמכניסים אנשים למעצר מנהלי, זה נראה להם כלי תקין. מזדעזעים כשזה כמובן קורה, כשיש אדם ישראלי שנעצר במעצר מנהלי. המאבק שלהם הוא לתנאים מינימליים במקרה הספציפי הזה, כחלק בלתי נפרד מהזכות לכבוד, כבני אדם, וזכותם כמובן לחופש בקונטקסט הפוליטי וההקשר הפוליטי של המקום. ומה שאנחנו צריכים לעשות זה לתמוך באסירים בכל דרך שאפשר, פה בתל אביב, בהצטרפות למהומות בשטחים, בהפרת הסדר. בכל דרך שזמינה לנו, חייבים לומר, המצב הזה הוא מצב חמור ודחוף, וחייבים לפעול עכשיו.